שלום חברות וחברים, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 בנובמבר 2015. קודם כל אנחנו עומדים בראש חודש עוד רגע, כלומר יש לנו ירח חדש בשמיים היום, אנחנו תכף נדבר על זה. אבל היום הוא מהווה איזשהו שיא של תהליך של כמה ימים שחפרנו בעצמנו קצת. נאבקנו עם עצמנו, נכנענו לעצמנו, התגברנו על עצמנו. זוכרים שלפני כמה ימים אמרתי לכם שזה יום של מציאה מחודשת של הכוח שלכם, היה נראה כאילו מצאנו אותו, אבל אז איבדנו אותו, כאילו תהליכים שעברו לנו מתחת לרדאר כל הזמן, פתאום התחילו להופיע לנו על המקמים, ואנחנו מבינים את עצמנו יותר טובים. זהו, אז בעצם התהליך הזה הולך ומתבהר מהשמיים שלנו ונעלם, אבל היום אנחנו עוד קצת בסיס שלו, וחוץ מזה, בגלל התובנות החדשות לגבי עצמנו, יש פה שוב את אותו אלמנט של מציאת הכוח שלנו, של התגברות, של חיזוק כתוצאה מהסתכלות לאמת בעיניים, גם אם היא לא כל כך נוחה. ובסך הכל הדבר הזה הוא חיובי. עכשיו, מלבד זאת, כפי שאמרתי, יש לנו ירח חדש בשמיים, האנרגיות שאתם משדרים היום החוצה נרשמות אי שם ביקום. הם ישפיעו לפחות לירח הקרוב, לחודש הקרוב. אז תשימו לב איך אתם משדרים היום, ואנחנו נתראה מחר. שיהיה לנו יום מוצלח, להתראות.